מורנו הרב אמר שבוע שעבר וגם אתמול בשיעור תורה, אחד מן הדברים שאדם צריך להתבונן בהם באמת. אמר הרב, הרי כל דבר שאתה רוצה למצוא תרופה, אם תסתכל בתורה, אתה צריך לדעת גם איך להסתכל, כן? תמצא את התרופה בתוך התורה. לקמידי דלה רמיזה באורייתא. אין לך דבר שלא רמוז בתורה הקדושה. הכל. כל סוגי המחלות, כל סוגי התרופות. כל סוגי, לא יודע, הניסים, הישועות, בפרנסה, בכל דבר שיש, בזיווג, בכל עניין. הכל נמצא בתוך התורה הקדושה. רק אדם צריך להתחבר לתורה הקדושה, ואז הוא דולה את העצות שצריך. אז אמר הרב השבוע, סייעתא דשמיא, אמר משה רבנו עליו השלום, כשבא ונתן תורה לעם ישראל, ועם ישראל אמרו נעשה ונשמע, במעמד הר סיני, ובא להוריד את התורה, הם אמרו נעשה ונשמע, ומשה רבנו עלה אצל האלוקים 40 יום ו-40 לילה, ובזמן הזה של 40 יום בא ערב רב שם ובלבל את עם ישראל, ביום האחרון, ואמר להם, הנה משה רבנו בושש לרדת, באו שש, דהיינו משה רבנו מאחר בשש שעות, למה לא ירד? מת משה, והראה השטן לעם ישראל דמות יוקנו של משה רבנו ברקיע, שהוא מת, מוטל על מיטה. מכל מלאכי השרת בוכים, הראה להם תכלס, כמו שאתה רואה עכשיו, לא יודע, סרטון אמיתי. כולם נפלו במחשבה, כולם צללו, כולם ירדו לאן שירדו, ואז נכנס, בזמן של פחד, בזמן של מורח הלב, בזמן של בלבול, אדם עושה את כל הטעויות. אדם שיש לו אמונה וביטחון, לא טועה. כל העולם ילך שמאלה, אבל הם הולכים לכיוון הוודי, כיוון הביוב, והוא לבד ילך ימינה. אברהם אבינו עמד מול כל העולם הלך ימינה, כל העולם הלכו שמאלה. וכולם אמרו לאברהם, תראה, נמרוד, עניינים, מיסים, פלאות, בצד של התרומה, יש הכל. יאללה בוא, אמר להם, לא, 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 שלוקים, מחילה, אני הולך ימינה. זה כשבן אדם איתן, חזק בדעתו. בלבל אותם, התבלבלו, נפלו, בעגל. חטא הכי חמור בתורה. חטא העגל, חבר'ה, אין לך חטא יותר חמור ממנו. גמרא אומרת, אמר, עולה, קלה מזנה תחת חופתה. ראית פעם קלה שעושה זנות? תחת החופה, אין דבר כזה. גם אם קלה רוצה לזנות, לא עלינו. שנה אחרי, חודש אחרי, לא יודע מה. תחת החופה, כביכול, עם ישראל עשו זנות. בעולם יורד למטה עם התורה. משה רבנו זה הרב המקדש. עם ישראל זה הקלה, ואנחנו איפה? בעגל. מצב קשה מאוד היה. אז כתוב שם, הגמרא בברכות אומרת, שאמר הקדוש ברוך הוא למשה, הרף ממני ואחלם. תניח אותי שנייה אחת, אני חס שלום גומר את כל עם ישראל. וממך אני אעשה גוי עצום ורב. ממך ומשלחה ציפורה אני אבנה את עם ישראל מחדש. משה רבנו, הגמרא אומרת שמה, שתש כוחו כנקבה. מהעוצמה של החטא, שבירת הלוחות, ובורא העולם נגלה אליו ואומר לו את מה שאומר, תש כוחו של משה. ואז הגמרא אומרת שמשה רבנו לקח את הפק, הלך, יצא החוצה ונטע מחוץ לאוהל. הלך עכשיו, באיזה מקום צדדי. נגלה הקדוש ברוך הוא למשה, אמר לו, מה אתה עושה? למה אתה לא מסנגר עליהם? למה אתה לא עושה? אמר, לא יודע מה לעשות. אמר לו השם, בוא אני אגלה לך סוד. מה הסוד? תשמע, אני לא סתם נקראתי רחום וחנון, אני בורא העולם. בוא אגלה לך, יש לי 13 מידות של רחמים. בורא העולם. אני אגלה לך את הסוד הזה. ואז תוכל להוריד לעם ישראל כפרה ומחילה ודרך תשובה. ואז כתוב שמה שהקדוש ברוך הוא שם את כבכל, כבכל את הידיים שלו על משה, וכתוב שם, סקותי כפי עליך, וקראתי בשם השם, וחנותי את אשר רחון, וריחמתי את אשר רחם, גילה לו השם, אל רחון וחנון, ערך אפיים רב חסד, 13 מידות, גילה לו אותם. הגמרא אומרת במסכת ראש השנה, שכל אדם שנמצא בזמן גזרה, בזמן צער, בזמן לא משנה, מלחמה, משהו קשה, אם הוא אמר 13 מידות רחמים, בעשרה אנשים, זהו. נגעל, נושע על המקום. ובאמת משה רבנו אמר את ה-13 מידות, וברולה אמר למשה רבנו, סלחתי, כי דבריך. וניתנה אופציה שנייה לעם ישראל. ושוב פעם משה רבנו פרש, שוב פעם עלה למעלה, לעוד 40 יום ו-40 לילה, והוריד לנו את הלוחות השניות ביום הכיפורים. זה הלוחות השניות שקיבלתי. נמצא אחים יקרים, ש-13 מידות רחמים, זה דבר עצום. מה אומרת מסעת ראש שנה, אמר רבי יהודה, ברית קרוטה לשפתיים, שאין 13 מידות חוזרות רקם לעולם. אתה יודע מה זה ברית קרוטה? זה שבועה. מאיתו התברך.
שכשבן אדם אומר 13 מידות רחמים בעשרה אנשים, נגיפים, מחלות, לא יודע מה, הוא דוחה הכל הצידה. שואל הרב, אומר האדמו"ר, רק רגע, 13 מידות רחמים זה דבר עצום, אבל ראינו במשך החיים, במאות שנים האחרונות, שהרבה פעמים עברו 13 מידות רחמים, ואנשים לא נושעו. ראינו שגם נושעו, אבל גם לא נושעו. מה העניין? איך ה-13 מידות עובד? איך זה עובד? איך זה עובד? לפעמים אדם מקבל איזו תרופה או משהו, לא יודע איך לעשות אותה, צריך לערבב את התרופה. קצת מים, וקצת התרופה הזאת, וחמש מיליגרם מזה, ומערבבים, נכון? אם הוא לא יודע איך לערבב את התרופה נכון, והתרכובת לא באה נכון, יוכל להזיק לאדם. כן או לא? כי תרופה על פי רוב, זה מה יש בתרופה? יש בה חיידקים, אנטיביוטיקה, זה מצבור של חיידקים, שמכניסים לגוף של הבן אדם, ואז הגוף מתעורר לפתח כדוריות יותר חזקות מהחיידק, ואז הוא מחסל את הכאבי גרון שיש לך, את הבוגלה שיש לך. אבל אם תתן לבן אדם כמות גדולה, אתה תפיל אותו. קיצורו של עניין, אדם עושה מצוות, צריך לדעת מה עושה. אדם כותב תפילין, הוא לא יודע מה כתוב תפילין, התפילין פסול, בחוץ נראה הכי יפה בעולם. יש לך תפילין, אתה מניח כל יום. ומתי יש לך אותו מהבר מצווה? מי אמר שהוא קשר? עבר 10 שנים. לך תבוא תפילין, אתה מניח תפילין פסול בכלל. עזוב אותך שהיום תפילין חדשים פסולים. זה בעיה, מחלה רצינית עם התפילין. צריך לזכות, אני אומר לכם, צריך נס גדול, רוני, שבין המילות תפילין קשר היום. תשמע, אני אומר לך, לא רוצה לומר דברים, אבל רוב התפילין פסולים. החדשים אני מדבר, כל שכן ישנים. אז אם אדם מניח תפילין עכשיו פסול, זה ישפיע? לא ישפיע. זה כאילו שמת פה גזר ופה מלפפון. לא עושה כלום. צריך שהכל יהיה מדויק. כן או לא? פרשיות, הכל כתוב, ואז זה משפיע. מזוזה בבית. אם היא דבוקה, היא לא משפיעה, עושה פעולה הפוכה. כל דבר צריך לבדוק. על כל פנים, אומר האדמו"ר, באמת, איך אפשר להבין את זה? הוא אומר הרב דבר עצום, שזה מתקשר בדיוק למצב שאנחנו נמצאים בו עכשיו, עם הנגיף החדש שנקרא בירה קורונה. מה עושים עם הנגיף הזה? כולם בפלונטר, בפחדים, בעניינים. תשמע, צריך לחשוש. לא צריך לפחד. אבל צריך לחשוש, צריך להיזהר. מה נגיד שלא? האדמו"ר אמר צריך להיזהר. הרב יצחק יוסף, הראשון לציון, זכותם תגן בעדנו, כמו לצדיקים, זה אנשים ענקים. הוא אמר שכן צריך להיזהר. הרב יצחק יוסף אמר לא נשק מזוזות, שלא יעבור בדרך מגע, לא יודע, בדברים האלה וכו'. אז מה אתה רואה? יש פה איזה בעיה, יש פה איזה דילמה, גם אתה לא יודע לאן זה הולך. לאיזה כיוון זה מתפשט, אתה לא יודע מה קורה בכלל. חצי מדינה מושבתת, כלכלה באירופה, הכל מרוסה, הכל התרסק, סין נעלמת. חבר'ה, לא דברים פשוטים. זה ממש בתוך ביאת משיח, ממש, משיח פה עכשיו. עוד רגע אחד מוריד את הג'קט של הבגדים הקרועים מאחריו, אתה רואה אותו. עוד שנייה זה קורה. אתה בתוך הגאולה ממש עכשיו. אבל מה הנקודה, צדיקי? אומר הרב, מה-13 מידות האלו אני אתרץ לכם את זה, משם תבינו איך אנחנו צריכים להתנהג. זה דבר כללי מה שאני אומר. זה לא עכשיו, אני אומר לך, תקרא איזה מזמור תהילים וזה יושיע אותך. מדבר איתך דבר כללי. מה? אומר הרב, ראינו בגמרא מסכת ברכות על רבי חנינא בן דוסא, זכותו תגן בעדכם בעד כל עם ישראל. שהגמרא מספרת על רבי חנינא בן דוסא, אז רבי חנינא בן דוסא הצדיק והקדוש, שהגמרא אומרת עליו, שרבי חנינא בן דוסא היה מסתפק בכף חרובים, מערב שבת לערב שבת. הוא היה עני מרוד. הוא היה מספיק לו כף, חפצ'ה חרובים, ככה? מיום ראשון זה מה שהוא אוכל, שכל יום 3 חרובים. עני מרוד, אתה יודע מה זה חרובים? אין לך דבר יותר קשה לגופו של אדם יותר מחרוב, שמחריב את הבטן של הבן אדם. וזה הדבר הכי פשוט שיש. מה יש בחרוב? כלום. הוא היה אוכל את זה מיום ראשון עד יום שישי, כי לא היה לו מה לאכול. וזה הצדיק הזה, כל העולם ניזון בשביל חנינא בני. ככה אמרה בת קול מהשמיים. כל העולם היה ניזון, כל הפרנסה של העולם, כל השפע, היה יורד בשביל בן אדם אחד. איך קוראים לו? רבי חנינא בן דוסא. בשביל, אומר האדמו"ר, מורנו הרב הצדיק, בשביל שרבי חנינא בן דוסא עשה. בתפילות שלו, בעוצמה שלו, בחיבור שלו לאלוקים, הוא עשה שביל. מהרקיע עד למטה. בשביל הזה, כל העולם ניזון. והוא מה? הוא מספיק לו כף חרובים. לא נהנה כלום העולם הזה. צדיק גדול, מאוד. הגמרא מספרת שפעם אחת הרב שלו, רבי אליעזר, או רבן גמליאל, לא זוכר, הבן שלו לא עלינו חלה. באיזה נגיף, במשהו רציני. רבן גמליאל היה גדול בעם ישראל, זה הרב, חברים.
הוא יודע להתפלל, יודע, הפך את העולם על הילד, אבל המצב הלך והחמיר, עד שהילד הגיע למצב של כסיסה. ילד קטן, בן 5-6, זהו, גוסס, עומד למות. אשתו של רבן גמליאל התחילה לבכות, מה? זה הילד הזה ילך, אמר רק רגע. אני אביא את התלמיד שלי, ויהיה ניסים. אומרת הגמרא, הוא שלח אנשים, הלכו הביאו את התלמיד. מי בא? רבי חנה בן דוסה, זה התלמיד. אומרת הגמרא, גאה, רבי חנה בן דוסה הטיח ראשו בן ברכיו, התפלל עליו הקיצר, אחרי חצי שעה אמר לתלמידים, לכו, תיכנסו לחדר של התינוק, של הילד, תראו שחלצתו חמה. הוא עכשיו הזיע, היה לו חום 42 מעלות. הוא הזיע, כל הרעלים יצאו לו מהגוף, עברי. לכו תראו. נכנסו, וואלה, קראו בול. מה שהרב אמר קרה. נס! תחיית המתים, מחיית הילד. אמרו לו, בוא נע, אתה נביא אתה. איך ידעת? רבית הגמרא אמר להם, לא נביא ולא בן נביא אני. אלא מה? אני מתפעל על בן אדם. אם התפילה שגורה לי בפה, אני יודע שזה מקובל בשמיים, ובן אדם הזה יחיה. אם התפילה לא שגורה בפה, אני יודע שבן אדם הזה ימות. הגמרא אומרת, ככה היה. כל מקום שהיה חולים, כל מיני נגיפים, כל מיני מרין בשין, היה ברבי חנן בן דוסה, מתפעל, אומר, זה חי, זה מת. זה, כל מה שאומר מהפה קורה. אחת לאחת. אומר מורנו הרב, מה הפשט עם תפילתי שגורה בפי? מה זה שגור בפה? הקדוש ברוך הוא נתן לנו, לעם ישראל, מוח ולב. כל הגוף, כן? אבל המוח והלב, זה הדברים הכי חשובים בגופו של אדם. אדם נפגע לו משהו במוח, הלך הבן אדם. אם נפגע לו משהו בלב, הלך. אדם לא עליכם, נקראת לו יד. הוא יכול לחיות. כן או לא? הורידו לו רגל, יכול לחיות? גם שתי רגליים לא עליכם, יכול לחיות הבן אדם. כן? אבל אם אדם נתנו לו דקירה בלב, הלך. אדם קיבל התקף לב לא עלינו, הלך. אדם קיבל איזה רוע מוחי לא על עם ישראל, הלך! למה? מוח ולב. המוח והלב צדיקים, זה הבקרה. זה הנקודת חיות של האדם. והמוח והלב הזה, הקדוש ברוך הוא ביקש מאיתנו בקשה, מהגברים ומהאנשים. עשו לי מקדש, פרשת תרומה, ושכנתי בתוכם. בתוכו לא נאמר, אלא בתוכם. אומר רבי חיים אל עטר עליו השלום, מה זה עשו לי מקדש ושכנתי בתוכם? בתוך ליבותיהם של עם ישראל. שידע הקדוש ברוך הוא שבתי המקדש עתידים להיחרב. בית ראשון היה תקופה, נחרב. בית שני, נחרב. עד היום, כמעט 2,000 שנה, איזה בית? אין כלום. אז איך עובדים את השם? איך אנחנו נקשרים באלוקים? איך? ועשו לי מקדש. איפה? בלב ובמוח. ושכנתי בתוכם. הקדוש ברוך הוא איך נקרא? אלוקים חיים. השם יתברך צדיקים, הוא חי לנצח. אתה יודע מה זה חי לנצח? אתה לא יודע מה זה. השם יתברך, מתי התחיל? כלך מיליארדים אחורה, מיליארדים, מיליארדים, זה לא התחיל אפילו. הוא תמיד היה. אי אפשר להבין. הוא תמיד יהיה. הוא היה, הווה, ויהיה. בעולם תחשוב. היה, היה. מתי אבל? היה. הוא הווה, עכשווי, הוא יהיה. מתי זה נגמר? לא נגמר לעולם. השם הוא נצחי. ואתם הדבקים, באדוני אלוהיכם, חיים כולכם היום. אומר רבי משה פינטו הצדיק, כן מביא רבי חיים אל עטר, כשהאדם נדבק באלוקים, הוא חי. כל הזמן. איך אדם נדבק באלוקים? אז נתן לכם בורא עולם, אמצעים, איך להידבק בו. כמו שיש טלפון, עם הטלפון אתה מתקשר, נקשר בבן אדם, מתקשר עם זה, עם זה, עם פה, שולחים לך סרטון, לא יודע מה, אתה נקשר בדברים, כן או לא? נקשר. אותו דבר נתן האלוקים, קשר עם האלוקים. תורה, תפילה, מצוות, צניעות, שבת, תהילים, זוהר, ספר דברים, עולם! אבל אומר הרב, אומר רבי חיים בן עטר, בוא תבין, צדיק. אתה חייב להיות דבוק בשם. במחשבות שלך. המחשבות מתפרסות גם על הלב וגם על המוח של האדם. הרצונות נמצאים בלב. המחשבות השכליות נמצאות בראש, אבל גם בלב. כשאדם מקדש את הלב, מקדש את המחשבה, הוא נדבק באלוקים. אדם שדבוק באלוקים, לא קורונה, לא גולדסטאר, ולא מכבי יעזור. כי כשיש מכבי יש חברים. ואין חבר אלא תלמיד חכם, הגמרא אומרת. חבר מי זה? תלמידי חכמים.
אתה רואה נגיפים, מחר מחרתיים תראה מלחמה עכשיו, בסדר? יעיפו טילים, לא טילים שאתה מכיר, עד היום יעיפו קפצונים. יעיפו טיל שהוא מתפוצץ, הוא מעיף נגיפים, ביולוגי. טיל שיורד בעיר, הוא מתפזר, תוך 3 שעות מדביק את כל העיר, מחלה, מכחת. יש טילים יותר גרועים מזה, אז לא דיברתי על אטום. חס שלום יקרה דבר כזה, בכלל בדרך אתה מגיב. אתה מהלחץ, את מהפחד מת, את מהפחד את מתה. אבל אם אתה דבוק באלוקים חיים, שים לב, אין יותר פתרונות, אין נשען עליי על משה, אתה צריך לעשה זאת בעצמך. היום אתה הולך לחנות של טמבור של הצבעים, אתה קונה צבע, כתוב, עשה זאת בעצמך, כן או לא? אתה מכיר? נכון או לא? גם שמוכרים ג'וינטים היום, זה עשה זאת בעצמך. רק את הקופסה עוד נמך. אתה קונה את הרזין, את הטבק, את האם, אתה מערבב או סקסס, שם מדליק, חמם, מרביץ לזה אחת, כן או לא? כולם פה הפסיקו לפי החיוך, ברוך השם. שתבח שמו. על כל פנים, אתה צריך להבין, שמה יקרה. אתה רוצה להימלט. מי לא רוצה לחיות? כל עם ישראל, השם ייתן חיים לכל עם ישראל. אתה רוצה להימלט? אין יותר פולישטיקים, אין כלום עכשיו. תתחבא, תעלה, עכשיו גם הרופאים לא יכולים לעזור. המדינה לא יכולה לעזור, כולם ירימו ידיים. מה? לגיף. מה? בירה קורונה, עובר דרך אנשים. אתה יכול לעצור את זה? בוא בכלל תעצור. אדם נדבק, יש כדור מוריד את זה? כן או לא? אדם נדבק, הולך. זה חונק אותו. זה נגיף, מתחיל בשיעול, בטיח, לאט לאט מצטמקים כל דרכי הנשימה לא עליכם ולא על עם ישראל, זה מיטה משונה זאת השם ישמור. מת, הלך. חנק, מת בחנק. מיטה קשה מאוד. איך תעצור את זה? אתה לא יכול לעצור, זה באוויר. בסדר, אתה יכול להימנע, לא לחוץ ידיים, להיות במקומות ציבוריים וכו' למה שאמרו לנו וכו' וכו'. מכבד את כל מה שאמרו, ודאי. אבל כולנו יודעים שאם השם יתברך לא ישמור העיר, שב שקד שומר. אם בורא עולם לא ישמור את העיר תל אביב, שים שין ג' עם כמה שאתה רוצה. שב שקד שומר, השין ג' נהיה השין ד'. זה לא עוזר. צריך את בורא עולם פה. צבור עולם ישמור עלייך. אין פה יותר סיפורים, נגמר. מה השמירה הגדולה אומר הרב? רבי יושע הצדיק, רבי חיים בן עטר, ועשו לי מקדש, ושכנתי בתוכם. אומר בורא עולם, אם פתח את הלב, ואת המוחין, ואני אכנס בפנים, תביא 1,000 קורונה. שום דבר לא יכול לקרות. רק בעיניך תביט, ושלומת רשעים תראה, כי אתה השם מחסי. נגע לא יקרב בה הולך. אומר בורא עולם, הנגעים, המחלות, החולאים, הדבר, כל הבלגן שאתה רואה, לא יקרב בה הולך. למה? כי אתה השם מחסי. אבא שומר. אבל אבא שומר, מי שיחס תחת הכנפיים הוא שומר. אבא לא שומר בדמיונות. אבא מה שומר? כשנכנסים עוד על הכנפיים הוא שומר. מה צריך? לעשות מקדש. אומר מורנו הרב, מה אמר רביך בן דוסה? אמר אני מתפלל, אם התפילה שגורה לי בפה על החולה, אם אני מרגיש דבקות בשם, אני יודע זה חי נגמר. אם אני מתפלל מפריעים לי, קצרים, וואטסאפים, טלפונים, עונים באמצע, בלבולים, מחשבות, בחורות, עניינים, אתה חי בדמיונות עניין. יש לך קצרים. אתה לא דבוק באלוקים. אז מה? אתה צריך לחשוש. מה? תחפור פה מתחת האדמה, כנס תחת האדמה, 3 שנים עד שיעבור הנגיף, אני יודע מה אתה עושה. אין מה לעשות. אתה רוצה חיים? כן או לא? מקור החיים זה השם. כי מוצאים מצא חיים. התורה נקראת תורת חיים. המצוות זה חיים. את רוצה את החיים? כן, תביא את זה אלייך הבית. מה עם שמירת שבת? מה עם צניעות? לא לעשות לאווים, לא לעבור לאווים דאורייתא. דברים קשים, בפרט בקטע של הלשון. הרי זה מיטה בחנק, הקורונה. הפה, הלשון. לשון הרע, כמה לשון הרע? המכשיר הזה מפוצץ בלשון הרע. מפוצץ! בים לשון הרע. כמה ידיעות מקבלת ברגע, טק טק טלפוני, בלבו, הכל זה השם הצילנו, כן? אז כשבן אדם מזיז, מקדש את עצמו, את הלב, את המוח, אדם יושב לומד תורה כל יום. לומד תורה, עכשיו זה כבר זהו, סכנת חיים או מוות. כבר זה לא יותר הרצאות של פעם. זה או תבין או אחי, או לא תבין במקום אחר, המבין יבין. אין מה לעשות. שב על התורה, שהראש יחשוב תורה. אתה כל יום לומד.
משנה, גמרא, הלכה, תלמד. גם אישה יכולה ללמוד. צריכה ללמוד במצב שאנחנו נמצאים. ספר דברים בשבת, דבקות במשה רבנו זה. אתה נכלל במשה. אתה דבוק, כן. הוא אומר בעולם הזה, כל טוב. אתה גם תרגיש שום פחד עליך. יש אנשים שאין להם פחד בחוץ וחמד שהם טיפשים, מסטולים, מטומטמים, אין להם גם שכל. זה מטיפשות, זה לא אומץ. יש אנשים שנדבוקים באלוקים חיים. הם רואים את הסרט כמו סרט קולנוע מהצד. אבל הם יודעים שבהם זה לא יכול לגעת בכלל. למה? כי הם מוקפים בשמירה של הקדוש ברוך הוא. לא מדברתי על צדיקים גדולים עכשיו. אנשים פשוטים שהם נקראים בני תורה. כשהם לומדים רוב שעות היום. חצי יום. כמה שעות. מתפעלים שעות מתחה ערבית. אז הם דבוקים באלוקים חיים. התורה הקדושה היא מגנה ומצלה. מודחה היהודי. פורים. איך פעל? איך? איך עבד? זה לא היה איזה נגיף קורונה. זה היה המכה הכי קשה שיש. גמרא במגילה אומרת שלא הייתה גזרה יותר קשה צדיקים על עם ישראל יותר מפורים. הגמרא אומרת. הגמרא אומרת, אתה בכלל לא היית במדינה שלך. אתה היית זרוק מאוד ועד כוש בפרס ומדי. 127 מדינות. אחשוורוש הוא המלך על הכל. המן צורר היהודים. המן זה קליפת עמלק. הנאצים שעשו לעם ישראל הגרמנים, אמר עליהם הגול מבינה על גרמניה של אדום. היא עמלק בעצמה. תראה איזה מיטות משונות. 6 מיליון, 7 מיליון מעם ישראל. דרך נכחדו. כולכם ראיתם סרטים על השואה. תחשוב מה זה סינה מפחידה. זה היה המן. המן זה השורש של הרע של העולם. תחשוב שנייה. הוא התחבר עם אחשוורוש. הם קרתו ברית יחד על עם ישראל. אחשוורוש הוא סיר את הטבעת. נתן אותה לאמן. אתה עושה מה אתה רוצה ביהודים. איך שאתה רוצה. אמן גזק זרע להשמיד, להרוג, לאבד כל היהודים. לא איזה נגיף קטן. מינה עבד קטן, שתלם לבוז, ביום אחד. איך ביום אחד? אחרי זה גזרה שרבצה 3 שנים לפני כבר. הוא כבר עשה את כל המהלכים. הוא כבר איתר את הרשימת אוכלוסין של כל עם ישראל שפזורים ב-127 מדינות. זה לא איזה בן אדם מטומטם. איזה אחד שבא פה מהשטחים. שים את הראש שלו בתוך פיסטוק ירה עשן. זה חכם. היה חכם היה. ארמומי, שד משחת. וכל הרשימה, תוכלוסין אתה אצלו, הכל מסודר. בואו נבדוק שם מה קורה. אתה יודע, אצלך בזמן האחרון בתל אביב, כל השיגונות מגיעים, אחי. סגור את השערים, תוציא את הכלי אחי, תעמוד פה בשער עם כלי אחי. פעם שעבר נכנס לנו אחשוורוש, שלא יבוא המן עכשיו. הלך. סגר את הסגור פה את כל השערים, לא יודע מה עובר אצלך במקום הזה, אחי. באמת, סגור את כל השערים, אחי. זה יותר קרוע מקרונה, זה גולסטאר, אחי, לא יודע מה הולך פה. מה היה שם, הצדיקים? זה המן הזה, כתוב במדרש, שעל כל יהודי, הוא כבר סידר 3 שנים מראש, הכל מסודר. כל יהודי היה מחלקה שלמה של חיילים, 50 חייל על יהודי. יש להם טופס, משפחה, איפה הוא גר, הכל. הם מגיעים באותו יום, מחסלים אותו. אתה יכול לברוח? בוא נראה אותך. לא היה אמצעים. לא היה וואטסאפ. אין צבא. לא מדינה שלך. אין מכונית. אין אופנוע, אין כלום. איך תברח? לאן תלך? הם היו מיליארדים הגויים שם. אתה כמה היית? כמה מיליונים? אתה נמצא בתוכם. לכן הגזרה הזו הייתה הגזרה הכי קשה שהייתה אי פעם. מה עשה מרדכי היהודי? מה עשה? התקשר לטראמפ? תרגל לי טילי חץ. קנה נשק אטומי ביולוגי. זה מה שעשה, מרדכי היהודי. דיבר עם משרד הבריאות. משרד החיוך דיבר. מה עשה? מה עשה מרדכי היהודי? מה עשה? דיבר עם הקומנדו שהביאו, הוציאו אותו מצוללות. מה עשה? מרדכי, בעדם אחד, חבר'ה, נו. זה לא היסטוריה משוכתבת, זה מה היה, תכלס. זה כל דור ודור קורה. זה כל עם ישראל, זה נצח. מה היה? אמר מרדכי היהודי פשוט. יש פה גזרה מפחידה, אני רואה אותה, הבנתי את המהלך. אי אפשר להיחלץ בדרך טבעית, לא משנה מה תעשה, אחי. תשחד מיליון איש, וזה שלך 50 מיליון מולך. מה אתה יכול לעשות? כל מה שנחתם בחותם המלך,
אין להשיב. הוא חתם, בום, חותמת, באיגרת. זה כבוד של המלך, הוא לא חוזר בו בחיים. חשברוש גם היה סטלן רציני. אחי, הוא היה מערבב. קורונה, ערק, ויצרי, הכל, בלו לייבל. סלוט. כל הסוגים, אחי. ראית פעם באדם עושה משתה של יין 180 יום? ראית פעם סטלן כזה? אתה יום אחד שותה בפורים, אתה לא קם 3 ימים. זה 180 יום! מקפיץ את הקילות. אתה יודע מה זה? והוא חי! זה שד, לא בן אדם. נו, איך תצא עכשיו משתי השדים האלה? מה אתה יכול לעשות? מה את יכולה לעשות? אתם פוחדים פה מאיזה קרונה, תחשוב מה זה. גזרה, תתעמק! אומר רבי יהושע פינטו הצדיק, תתעמק בסיפור של פורים, פתח ספרים, תקרא. תבין איזו עוצמה של גזרה מפחידה, והיא כבר יצאה לפועל. איך תחזיר את זה? אין מה לעשות. אין. אתה יכול לעשות קריאת שמע ולעמוד טוב, מה שנקרא. לעשות וידוי ולהגיד יאללה, בעדך הפקיד רוחי, פנית אותי השם אל אמת, יאללה, קחו אותי, נגמר הסיפור. טוב, הכי הרבה לי גן עדן, אני לא יודע מה, אני אעשה תשובה לפני המוות. זה המציאות. אין מציאות טבעית וגם לא על טבעית לצאת מזה. אבל מרדכי יודע שאתם הדבקים באדוני אלוהיכם חיים כולכם היום. יש מישהו אחראי פה על הבירה, גם על הנגיף שנקרא קורונה. גם על קורונה וגם על פרטונה. השם אחראי על כולם. את זה צריך לזכור. למה קשה לך לזכור את זה עכשיו ולך ואתה בפחדים? למה? כי את לא מחוברת להשם. את מחוברת קצת. אתה מבין? למה יש פחדים? אבל אם אתה דבוק, דבוק. באבא, דבוק. אתה תתפלל ודאי, כי צריך להתפלל. על עם ישראל, מה עם ישראל אחים שלי? תתפלל עליהם. תעשה מצוות בשביל אנשים שמסכנים אין להם את המצוות. שהשם יושיע את כל עם ישראל, ודאי. אבל אתה בעצמך, הדופק, 60 על 120. הכל רגוע. כתוב בנביא דברים לא פשוטים. יש שלושה מהלכים לגאולה. השלושה מהלכים נמדדים על פי המעשים של עם ישראל. בעולם אומר, אני לא עושה כלום, אתם מפעילים אותי. יש מהלך טוב מאוד מאוד שעם ישראל מתעוררים לתשובה, והכל נעשה בדרך הכי טובה, והיא רצון שככה השם יעשה עם כולנו. בדרך הכי טובה כל עם ישראל נגלים ברחמים, אבל כולם גם מתעוררים. לשמירת השבת, לשמירת הקדושה, לא פוגמים בברית, המבין יבין, ללימוד התורה, הכל בא, השתבח והתעלה שמו לעד, מהשמיים יורד, מיוחד, מזומן לאדם, מסודר מהשמיים. כבר אומרת, בענני שמיה. משיח יורד בענני שמיה, בצורה הכי טובה שיש. יש עוד גאולה בינונית. יש בה גם פחדים, מסורים, קורונה, גולדסטאר, כל מיני דברים. פעם גרדים, פעם בטיח, כל פעם איזה משהו אחר. איסורים, כל מיני עניינים, כמו שאתה רואה שיש היום. זה בבינוני. ויש לו עלינו נתיב שמאלי, שזה מלחמה כלל עולמית, של כל העולם. בהתחלה העולם מתחיל להילחם אחד בשני, אמריקה נדלקת על סין, סין נדלק על זה, פוטין פתאום זורק על טראמפ, טראמפ אומר לה, מי אתה? פוטין אומר לה, מי אתה בכלל? אבא שלך, אמא שלך, באמא שלי, באבא שלי, כמו ילדים קטנים הם כל השרים האלה, זה מה חשבת? הם מחסקי כבוד הכל. פתאום, פוטין קבל סיבוב, הביאו לו תקילה המקולקלת, הרביץ כוסית אחת יותר, לחץ על איזה לחצן, אף איזה מדינה, מארצות הברית, העיף אותה. טראמפ אומר לי, הסקח על הממי הוא בכלל, שתי לחצנים לוחץ, מהי, ואז נהיה ברדק. בברדק הזה בסוף, כולם מכוונים אותו אליהם. אופה, זה הגאולה הכי מפחידה. זה החלק השלישי. ואז כולם באים לפה. אתה מסתכל למעלה על השמיים, כתוב בספרים, אתה לא תראה כוכבים, רק מטוסים. בסרטים המפחידים מורד את הדבר כזה. אתה טילים יעופו מכיוונים שלא חלמת בכלל. מבפנים, מלמעלה, מאחור, מקדים, מכל הצדדים, אין רשתות שידור, אין בטיח, אין כלום, הצבא בכלל, איפה יירה הצבא? מה יירה? זה פיקות. איפה יירה? נפצים? זה יותר גרוע מזה, אחי. מה אתה יכול לעשות? אנשים יברחו, יחפרו, אומר בנביא, כך כתוב, חפירות מכילות מתחת האדמה, אנשים ייכנסו מתחת האדמה, יאמרו לילדים שהם כסו אותנו, כתוב את זה בנביא, אני אראה לכם.
כתוב שאנשים יעמדו מול מקום של הרים, ויאמרו להרים, כסונו ולגבעות ניפלו עלינו. יהיה רעש אדמה, כתוב בנביא, ויפלו כל המדרגות. זה אטום. לא יישאר כלום. רק הצדיקים והתאורים יזכו לראות ניסים מעל הטבע, והם יישארו. זה הנתיב השלישי, שבעזר השם ודאי זה לא יהיה לעם ישראל. תגידו אמן. יעל הראש של איך קוראים לו, של עמדי ניג'אד, האמן הזה שם, באיראן, שמיקח אותו בעזרת השם, כל שונאי ישראל. שם יהיה. יפלו המדרגות ויפול, בעזרת השם יתברך מהכיסא לכזה, יכנס לו בננה לעין, ויהיה לו קרונה בבננה. איזה מיטה משונה, מצחיקה, אתה יודע, של אמן. בעזרת השם יתברך. איך יבואו השלושה הנקודות הללו? זה תלוי בעם ישראל. לא באף אחד. גמרא אומר בסנהדרין, אמר ריש לקיש, אין עם ישראל נגאלים, אלא בתשובה. מה התשובה? אדם רוצה לנצל מחבלו שמשיח יעסוק בתורה ובגמילות חסדים. כך כתבו לנו התנאים. כתבו לנו. תורה, גמילות חסדים. גם בשביל לחזק את הביטחון שלכם העצמי, אתה לא יכול לחזק את הביטחון אם אתה לא דבוק בשם. גם את לא יכולה לחזק שום ביטחון אצלך אם את לא דבוקה בשם. גם אדם פעם לא חולה, לא קרונה ולא בטיח, בסדר? הוא לא חולה, אבל פחד, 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 פחד. זה גומר אותו. מה אתה חושב? זה כמו שגידו לא מזמן, שהרבה אנשים אחרי התקפת לב לא עליכם, כל מיני מחיות בניינים ששמו אותם באמבולנס, אמתו בדרך, גילו שאמתו מהסירנה. הלחץ של הסירנה הורג את הבן אדם. בכלל הלב בסדר. הוא נכנס לאמבולנס מת. ממה מת? אז עכשיו עושים שהסירנות שהזה, שנכנסים בפנים, לא שומעים, בלי שבפנים, הוא לא שומע את הרעש שבחוץ. אז הפחד הורג. נו, זמן פורים, גזרה כזאת צדיקים, איך תצא ממנה? מרדכי היהודי. הבין בדיוק מה קורה ומה נעשה. לאן אתה הולך? יהיה לו ברכה וחיים. מרדכי היהודי הבין. כל אשר נעשה, כך כתוב במגילה. מה זה כל אשר נעשה? אומרת הגמרא, כל אשר נעשה בשמיים. אומר המדרש רבה, שמרדכי היהודי עשה עליית נשמה למעלה. דיבר עם אליהו הנביא זכור לטוב. אמר לו, מה? אמר לו, כן, יש גזרה. למעלה בשמיים, הקדוש ברוך הוא כתב אותה. גזרה! בגלל שעם ישראל עשו עבודה זרה, בגלל שעם ישראל נהנו מהסעודה של אותו רשע, שהוא הזמין אותם החשבו של הסעודה, והם באו 18,500 איש, באו ואכלו שם, בגלל ההפקרות, בגלל הזימה, בגלל אלף ואחד דברים. עוונות, נקרא לזה, בפשטות. יש גזרה, כן. אבל אפשר לבטל אם הצדיקים למטה שעושים עבודה והכלל, עם ישראל, אתם, אנחנו נדבקים בצדיקים, אז אנחנו זוכים לדבקות דרך הצדיק, אתה נדבק באלוקים חיים. כתוב שיש מצווה, מצווה תעשה מן התורה הצדיקים, ובוא תדבק. בוא תדבק. שואלת הגמרא, איך אפשר להידבק בו? הרי כתוב על הקדוש ברוך הוא, כי השם אלוקיך אש אוכלהו. אדם שנדבק באש, מה קורה לו? שרף. אומרת הגמרא, הווה מתאבק באפר רגליהם של תלמידי חכמים, של צדיקים. רוצה לדבק בשם? כן. איך? דרך הצדיקים. מה אומרת? התנא באבות אומר. אז אדם נדבק בתורה, שבת, ספר דברים. בצדיקים, נגמר הסיפור. זהו. נגע, לא יקרה בהולך. אין לך מה לפחד יותר. זהו. נגמר. אתה דבוק. מה, אבל תראה מה קורה מסביב. אתה תראה בעיניים הרבה דברים. לך לא יקרה כלום. אתה תראה דברים. מטוסים, עניינים, לא יודע מה יעוף פה. קפצונים, טילים, בלבולים. אבל אתה דבוק? כן. במה בשם? אתה דבוק בשם? כן, נגמר. איך אדם יודע אם הוא דבוק בשם או לא? איך? איך את יודעת אם את דבוקה בהשם או לא? מאיפה את יודעת? איך? לפי הרצון. הרצונות. אם הרצונות לא עוד שיעור תורה. תפילין בבוקר. תלמד אותי תורה. חסד. רוני צריך איזה משהו פה לעזור בשבת. קח תזכה 200 שקל. מה יש לך? אני רוצה לעזור. זה מה אתה רוצה? כן. זה הרצונות שלך? כן. מתי הלא עוד הפעם יגיע? יאללה. תן לראות את האדמור. יאללה בוואטסאפ. תשלח לי את הסרטון. כל הילה הוא מחפש את הסרטון, ישלחו לו, רוצה לראות את הסרטון של הרב. זה הרצונות שלך, כן. וואלה, מתי יגיע כבר שבת, הרב?
אני רוצה לקרוא ספר דברים. זה הרצונות שלך, כן. סימן של הדבוקה בשם. ואם הרצונות שלך פה לרדת פה לאזור יפו, פה ראיתי פה את יפו. מה זה? אקזמה של תל אביב. בר מינן. לא יודעים הוא יעבור פה, לא יודע מה, לא יודע מה עשו פה, אני יודע מה. גנץ, אני יודע, בממשלה שלו פה. סגר את כל המקום, יש לעשות פה עיקוף. 25 דקות פה מסביב פה, בדרך כל הערבים פה. מה זה החושך מצרים הזה? מה זה, נגנפת? יונתן שם 4 חגורות, נכנס ללחצים. אמר לי, מה זה, רבי חיים, זה עזה, אף פעם לא היה פה. הוא אומר לי, אנחנו בעזה, אמרנו, רגע, איפה רוני, אנחנו קוראים את רוני, כל הדרך, רק תן לראות את רוני, אתה מבין? איך הביאו אותנו דרך כאן? קחו אותי שם, מסגדים, כנסיות, לא יודע מה הולך שם, אחי. אז אם הראש שלך נמצא שם, במועדונים, בדיסקוטקים, באינסטגרם, בבחורות, בבטיח, אתה לא דבוק באלוקים. אתה דבוק במשהו אחר. משהו אחר, יש לך למה לפחד, אחי יקר. זהו. זה הסוד, אומר רבי יושיהו, ש13 מידות רחמים. השם אין רחום וחנון. מה הפשט? שאתה קושר את עצמך עם בורא עולם, כשאתה אומר 13 מידות של רחמים, אתה מתפלל עכשיו ערבית איתי ביחד, אתה מרגיש שאתה קשור באותיות של התפילה. את מתפללת, את מרגישה עכשיו. ברוך אתה השם, מעריב ערבים. אתה שמע ישראל, אתה מרגיש דבקות. אתה דבוק. אל תפחד, אתה עם השם. תראה, נוח, אתם זוכרים את נוח, שירד מבול בדור שלו, נכון או לא? לאן ברח נוח? לטבע. אמר לו הקדוש ברוך הוא, בוא לטבע, אתה, אשתך, ונשי בניך איתך. איך נוח, אחים יקרים, נמלט מהמבול? מבול כלל עולמי, כן? כל העולם. ואימח השם את היקום, חבר'ה. השם התברך, היה מיליארדים פה. 40-50 מיליארד בני אדם פעם היה. השם, ואימח, עשה אותם שלולית. לא נשאר מהם כלום. נוח איך ניצא, אלף הוא היה? בטבע. בטבע! אומר רבי נחמן מברסלב, זכותות לגן בעדכם, בעד כל עם ישראל. אומר רבי נחמן מברסלב, צוהר תעשה אל הטבע. הקדוש ברוך הוא אמר לנוח, בטבע תעשה צוהר, פתח, כמו חלון כזה. אתה יודע מתי יום, מתי לילה. אני יכול להוריד מבול רציני. צוהר תעשה אל הטבע. אומר רבי נחמן מברסלב, לפני ביאת משיח ירד מבול בעולם. מבול של מחלות, הנה. מבול של צרות. מבול של פחדים. מבול של כפירה. מבול של ניאוף. מבול! תגיד לי שאין מבול בחוץ. בטלפונים. מבול כל מקום, אחי. איך אני בורח? אני בורח אל הטבע. איזה טבע? לטבע זה לטבעות של התפילה. מילה של תפילה או מילה של תורה, איך נקראת? טבע. תאמרי את תיבות התפילה. אברח לאן? לתוך הטבע. זה הטבע. אתה רוצה לברוח מהמבול? כן. תברח לטבע. מרדכי היהודי הבין שעם ישראל מצב איום ונורא, ואם הם לא יברחו לטבע, הלך עליהם. מה עשה מרדכי היהודי? מה עשה? הלך, הביא תינוקות של בית רבן, ילדים קטנים, בני 10. אלו יש להם כוח, חורי. עצום. הבל פה שאין בו חטא. לקח את הילדים הקטנים האלה, אמר בואו, בואו ניגל את עם ישראל. אף אחד לא הבין מה הוא עושה בכלל. הוא התחיל, בהתחלה לו 100 ילדים, אחרי זה נהיה לו 500, אחרי זה 1,000, 1,500. מה הוא עושה איתם, עם הילדים האלה? לומד איתם, תורה. הלכות קמיצה, הלכות בית המקדש. קמיצה. תורה לומד איתם! כתוב במדרש שהמן ידע שמרדכי יהודי הוא נגדו, והוא לא קורע ולא משתחווה, וידע שמרדכי מתחבא שם באחד המרתפים של האינקוויזיציה. והוא בא לשם, הוא ראה את מרדכי היהודי עם 10,000. 22,000 תינוקות האלה מרדכי. והוא אומר לי את המלכות קמיצה. נכנס המן! כולו, אתה יודע, בפוזה של פונזי, שיער הצידה אחי. כמה דרקונים על הגוף. עם איזה נף עש ארוך. היה מגלגל רציני המן, אין עליו. היה לו גם חומר חזק בבית אחי. מעורבב, רק נקבות, תפרחת. קיצורו של עניין נכנס, בא הוא רואה, הוא רואה את מרדכי היהודי, בתוך מרתף מתחת האדמה, מלא תינוקות קטנים, גמרות פתוחות, מלמד אותם מלכות קמיצה. אמר לו, מה אתה עושה? אמר לו, מה שלומך? מוסטפה, איך אתה מרגיש? אמר לו, תגיד לי, מה אתה רציני? עוד כמה ימים כולכם מתים הרי? מה אתה פה עושה פה דאווין, מה שנקרא? אתם בדרך למוות כולכם. אמר לו, אל תדאג, וואלה אישי. אנחנו פתוחים וסמוכים על מי שאמר והיה העולם. לא עליך, תקלו מי אתה. על השם! שמה? שמה שעכשיו אנחנו לומדים? לומדים דברים של בית המקדש. אמר לו, מה?
אתם מדמיינים שלכם בית המקדש, אתם עומדים למות. איך אומרים, פעל החיים שלך בכלל שתחיה. אתה כבר, מרדכי כבר הלך, אתה יודע, שתי צעדים קדימה. אנחנו גם ניצלים וגם נבנינו בית המקדש. תראה איך המחשבה הייתה של הצדיק, של מרדכי היהודי. הוא כבר השקיף קדימה. אמר לו איך? אמר לו מה זה איך? לומדים פה הלכות קמיצה. זה הכהן הגדול, נכנס לבית המקדש, קודש הקודשים, מהוויקטורת. הוא צריך לקמוץ את הסולת. כל מיני פעולות שעושים בתוך בית המקדש. אני מלמד אותם את התורה הקדושה. מה צריך להיות? איך יהיה? המן אמר לו, עוד רגע אתם כולכם מתים. אמר לו מרדכי היהודי, סמוכים אנו ופתוחים. ומי שאמר, והיה העולם. שעל ידי עסק התורה שאנו לומדים. ללכות קמיצה שאנחנו לומדים. מה זה קמיצה? לקמוץ זה לעשות ככה. סולת רק פה יש. זה קצת טיפה. הקמיצה הטיפה הזאת תדחה אותך ואת כל ה-120 שם דינות ואת החשבים ואת כל חבל ידוחה על הסף. מי דמיין ומי האמין בכלל. כולם היו שבורים ורצוצים. אבל זה מה שקרה, חבר'ה. פורים. ונהפוכו. אשר הם שלטו היהודים, הם מה בשונאיהם. הכל התהפך. זה לא רק שניצלת, בוא תבין. נגמר. כמו עכשיו, ביד השם מטבח, מחר, מחרתיים, ימצאו איזה משהו, תרופה, וכולם יצאו מהנגיף הזה ביד השם מטבח. אז כולם ישמחו, כי זה נס גדול ועצום, כי לא מוצאים לזה תרופה. בסדר? זה לא רק שניצלת. הם לא רק ניצלו, הם גם נהיו אחראים על ה-120 של המדינות. מרדכי נהיה משנה למלך, חשבי ראש. הוא מנהל אותו בג'ויסטיק. חשבי ראש. נכנס היום לו, תשמע, אני רוצה פה 5 בתי כנסיות. תשמע, קופת המדינה על הפנים. שתי קצת כוסית, זה סלוט, שתי. מרביץ כוסית, איך? קח לך 50 בתי מדרש. הוא היה מנהל אותו. הכל התהפך. ועוד החשבון שמה אומר לו, קחת את הבעת שלי, תהרוג את מי שאתה רוצה. 75,000 בני אדם, הורידו אותם. כל הגרמנים הנאצים שעמדו אז על עם ישראל. הכל היה הפוך. הכל התהפך מהמקום הכי נמוך למקום הכי גבוה. אבל איך? הדבקות בתורה. אחרי זה בא אמן, כשכבר קיבל את הגזרה, שנגמר לו הסיפור, ואמר לו אחשוורוש, מה אני אעשה? בוא תן לי עצה, בוא. ירוש עגל, בוא לפה, בוא. בוא תן לי עצה. אמר לו, מה העצה? תגיד לי, מה אני יכול לעשות לאיש אשר המלך חפץ בעיקרו? שזה בן אדם שאני, אין. אני חייב להשלים לו טובה. אני חייב לעשות בשבילו משהו, אני חפץ בעיקרו, אני חפץ בכבוד שלו, בעיקר שלו. אמן חשב בדעתו, הרי זה ודאי זה אני, מה? אני עד ימינו, מי זה יכול להיות? אמרתי, שמע, כבוד המלך, לפי דעתי, צריך לתת לו את הסוס של המלך, את הבגדים של המלך, כתר של מלך, להלביש אותו, לשים אותו על הסוס, ולהביא איזה סנג'ר אחד מהרחוב, שהוא ילך איתו, ואומר לכל העולם, בחוץ, ככה יעשה לאיש, אשר המלך חפץ בעיקרו. אבל הוא חזק! מחשבה חזקה, גבר! ככה תעשה בדיוק, ואל תפיל מילה אחת מה שדיברת למרדכי היהודי. אמר לו, מה? אתה יודע מה קרה לו? הוא שמע את המילה מרדכי היהודי, הוא קיבל קצרים במוחין, נכנס לסוף תולרע, פחדים, חרדות, מהחגיגה, התערבב לו ביחד הכדור, עם הזה, נהיה לו בלגן, נהיה לו קצר של החיים, נכנס לחרדה כבדה. אמר לו, יאללה, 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 יאולדי, תחיל לעבוד לפני שאני מוריד אותך, יאללה! תעל! הזיז אותו מהר. הוא מגיע לאן? הוא מגיע למרדכי היהודי, עם שק, כולו צומות, כולו תעניות, כולו עניינים. אמר לו, מה? אמר לו, אל תשאל, אל תשאל! אמר לו, מה? אמר לו, בא, הלכות קמיצה שלך, קמיצה שלך, ודחה 10,000 כיכר כסף שאני נתתי על היהודים להשמיד אתכם. נהיה הפוך עכשיו. ואז הגמרא אומרת, מרדכי היהודי היה צריך לספר אותו, לסדר אותו, היה כולו בתעניות, בסיגופים, קלח אותו ויכול לקח אותו למקווה, לבית הרחיצה. מרדכי היהודי נכנס לתוך הג'קוזי, כך כתוב. בבית הרחיצה הגדול, אמר לאמן, כואב לי פה אגב, כואב לי פה, אמן עושה לו מסאז'י מאחור. כתוב את זה במדרש. מסבל אותו, מספר אותו, עושה לו פינטוזים, כל מה שהוא רוצה. עניינים, שמע, זה לא, זה קצר עליי קצת. לך תרחיבי, תעשה לי פה מכפלת. לא מתאים לי מכפלת, אני לא אוהב ככה, זה לפי שנות ה-60, זה צריך שיהיה בטלפון למטה. לך תעשה בטלפון אצל החיית, תזיז אותו, תזיז אותו 3 ימים. סנג'ר עשה אותו. אחרי 3 ימים העלה אותו, כתוב שמרדכי מהצום, היה קשה לעלות על הסוס. אז לא, אני לא, חייב להיות רסוס, לא יודע מה לעשות, איך היה אותו? אז תרים אותי! איך יכול להרים אותו? מרדכי היה גדול. אז כתוב שהוריד אותו על 4. תראה איזה ביזיונות. ואתה על במותנו תדרוך. שם לו את הראש, שם לו את הרגל על הגב,
טיפס, נתן לו איזה פיצוץ לפנים, ועלה לבותו למעלה. אמר לו, יאללה, תתחיל להריץ אותי פה בעיר. זה היה משהו מפחיד. זה הייתה ישועה, אתם מבינים? יעני, מהקצה לקצה. ככה גם יכול להיות לנו עכשיו. במה תלוי? בך, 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 בך. בכם. השם לא צריך מיליון אנשים, חבר'ה. גם 20 איש גואלים את עם ישראל. מה? תתעוררו לחיים שלכם. תצאו מהדרומיתה. תצא מהדמיונות, תצא מהפחדים, תצא מכל הבלבולים. תחיל להיות בן אדם, יאללה, חביבי, יאללה. יאללה, אחי. סיימת פה איתנו, עושים ערבית. תגיד לי, הקדוש ברוך הוא, שאתה מקבל כמה קבלות טובות בתפילת ערבית. פעל שחית במניין כמו בן אדם. מחר תתבול במקווה, לך תלמד תורה לפני שבת קודש. קבל שבת כמו בן אדם. ספר דברים פשוט, שזה הגאולה של עם ישראל. ספר דברים, לא כמו כל השבועות שעשית, קצת קורא, נרדם, נותן להוא לקרוא, לא קורא בכלל, כל הספר דברים. מההתחלה ועד הסוף הכי יקר, דף 95, הנה, ספר דברים. תחיל אותו, תסיים אותו בשבת קודש. תתעורר. שבת בבוקר תקם לי בשעה 12 וחצי, באחת בצהריים תקם, כמו איזה סטלן. תקום כמו בן אדם. לך תתפלל בית כנסת. תחיל גם את תתפלל. התפילות שלכם יותר חזקות משל הגברים, אתם אנשים. התפילות של נשים יותר חזקות משל הגברים. לך תתפלל בית כנסת, על עם ישראל, תראי איזה מצב. תחבר לשם. יש לך עוד זמן, גם את ספר דברים, יש לך עוד זמן, כן. תעשי גם ספר תהילים. זו עוצמה, ספר דברים וספר תהילים ביחד. הרב אמר, זו עוצמה איומה ונוראה בה, שזה פצצת אטום ביחד. זה כוח! מוצא שבת, מה? קשה לרוני, רוני, יש שיעור תורה לו. אז תגיד לו, רוני, תתחיל להגן שיעור תורה, סודר ויד, גבר. דבר עם חורי, יש לנו פה את הרב חורי. צדיק יסוד העולם. אשקלוני, גם תל אביב ירוני עשה אותו. נו, תנצל את הבן אדם. תגיד לו, חורי, מה, שיעור תורה, שזה משהו? יגיד לך, כן. תגיד לו, יאללה, תעמיס. מוצא שבת, סברי, מרנה. ברוך אתה, אדוני. אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. ברכה שנייה, רוני. אתם מבינים אותי או שאתם עדיין נמצאים בהלם של האביר הקורונה? חבר'ה, מה שאני אומר לכם צדיקים, זה לא פה ממצאנו פה דברים. זה דברים שיוצאים מהנחל העליון, מהאדמו"ר רבי יאשיהו, שכתובים בתורת חיים. בתורה של הקדוש ברוך הוא. חייבים להתעורר. בתורה, תורה בפרט, אתם הגברים, בתורה בפרט. בפרט. גם אתם רוצים לשמור ברית, לשמור עיניים. אתם לא יכולים לשמור את הברית ואת העיניים. אין לכם תורה, אין לך משקל להתמודד מול זה בך. אתה נופל. תלמד תורה 4-5 ימים, תראה את השומר. זה מציאות. תורה, מגנה ומצלה, יש את הכוח. היא עושה אותך אש. אתה לא רוצה את זה בכלל. אותו דבר לצל אנשים. שבת, צניעות, תפילות, עבודת השם. כל יום לבוא לשיעור תורה. מה זה? כל יום, עכשיו זה סכנה. בבוקר ובערב צריך שיהיה שיעור. אתה בא פה, תלמד אצל רוני, תלמד אצל חורי. אין שיעור תורה, תתבע את רוני לדין. דין תורה, במקום. מה אתה פוחד? תלך פה לדין תורה בבני ברק. תראי, גירון למה רוני לא עושה שיעור תורה בבוקר ובערב. יביאו את רוני לשם. ורוני כבר איתן כל מיני טענות יפות. לך תדע מה יצא מזה, ישתבח שמות. יביאו כמה רבנים יונו ברק לפה בחיי, יעזרו לרוני בכל העניינים. למה לעשות? הרמב״ם כותב, רמב״ם עליו השלום כותב בהלכות גלות. הוא אומר, רב, לא עלינו, שהרג בשגגה. אדם שהרג בשוגג, הדין שלו על פי התורה שהוא צריך לגלות. אם רב הרג בשגגה, אז הוא גולה לעיר מקלט. עיר מקלט, אילת. צריך לגלות. אם גלה, והתלמידים ישרו פה בתל אביב. והתלמידים ישרו באשקלון. והרב עכשיו איפה הוא נמצא? באילת. אתה יודע מה כותב הרמב״ם? חובה על כל התלמידים, על כל הקהילה, לגלות איתו. למה? כי הרב של הבן אדם זה החיים. צריך החיים. בעולם הזה ובעולם הבא, זה החיים. אז רב שהרג בשגגה וגלה, חובה על התלמידים לגלות איתו. זה חובה. אם לא אין להם חיים, כותב הרמב״ם, שהתלמיד מתרחק מהרב, הוא מת. מת רוחנית, מת, נגמר לסרט. עכשיו נשאל שאלה אחרת, אומר הרמב״ם. אם התלמיד רצח בשגגה, הוא צריך לגלות, נכון? הוא גלה לאן? לאילת. הרב איפה? בתל אביב. עכשיו מה עושים? תשמע ההלכה מפחידה. אומר הרמב״ם, חובה על הרב לגלות איתו. מפחיד. למה? כי הוא ימות התלמיד שם.
אם הוא מת רוחנית, בוא תבין, אם לך יש ירידה רוחנית, זה מוות. לא צריך למות פיזית. ברגע שאדם ירד מהדבקות בבורא, מהדבקות בתורה, מהדבקות בתפילה, אתה כבר לא מתפעל כמו פעם, אתה לא מתלהב כמו פעם, אתה לא מתבודד כמו פעם עם השם, אתה לא מודה להשם כמו פעם, אתה לא מתורה כמו פעם, אתה פה, שם, גונב, זה, כל פעם אתה נותן תצטוקים לעצמך, תשמע, לא יאכלתי, מה אני אעשה, אני פה לבד? מה זה לא יאכלתי כי אני אכלתי? התורה זה חיים, הקדוש ברוך הוא זה אור, זה חיים, אי אפשר, לא בגלל הנגיף קורונה עכשיו. תורה זה חיים, זה מפחיד, אומר הרמב״ם, תלמיד, רק בשגגה, גולה. הרב גולה איתו. למה? לתת לו חיים. אם לא, מה יעשה? ימות. הוא מת, מת רוחנית. הלך הבן אדם. אם מת רוחנית, נגמר. מה? מה זה שהוא זה, זה מתנוענה, אין בזה כלום. הגמרא אומרת, רשעים כשהם מתים, הגמרא אומרת, אז טובה להם, כתוב, טובה להם וטובה לעולם. למה טובה להם? הוא מת בגיל 38, תנועת דרכים. זה טובה מאוד גדולה להם. למה? כי אם היה נשאר עד גיל 70, היה חוטא עד גיל 70. אז היו מעמיקים לו את הגיהנום שמה, אלפי שנים, לא יודע מה היה עובר איתו. זאת אומרת, אדם הכי מקרים שאין לו תורה, שבת, חיות, מצוות ומוגדר, לא עליכם, מסכן רשע, תראה מה התורה אומרת. עדיף לו שלא יחיה. למה? כי אם יש לך חיים, עכשיו יש לך חיים, מה אתה עושה עם החיים האלה? אם את לא ממלא את החיים שלך צדיקה, בדברים קדושים, בברכות, בתפילות, בהתבודדות, בסבר דברים, בתהילים, אז החיים, הזמן שעובר, זה זמן מת. הרי על כל שנייה ושנייה אדם נטבע בשמיים. למה לא עשית בזמן הפנוי מצווה? בזמן שאכלת, לא ידברו איתך. ישנת, לא ידברו איתך. היית צריכה לעבוד, לא ידברו איתך. היית צריכה לעסוק בחינוך ילדים, לא ידברו איתך. כל הזמן הפנוי, בטח שידברו איתך. הזמן הזה, שכולנו פה עכשיו בלי עין רק חיים, הזמן הזה, זה לטובתנו וגם לרעתנו. תלוי מה עושים איתו. אז אם אדם רץ מחיל לחיל, ממצווה למצווה, ממקום למקום, מתורה לתורה, ממשנה להגדה, מהגדה לנביא, מנביא לגמרא, מתהילים להתבודדות, משם לספר דברים, להשתבח ויתלש, אז קודם כל צריך להיות רגועה. מה רגועה? לא קורונה, אבל לא בטיח ולא כלום. למה? כתבו כמה שם. מה, זה לא שווה לחיות? שווה או לא שווה? שווה. ומה העולם הבא? עין לא ראתה, אלוהים זולתך, יעשה למחכה לו. כמה שנדבר איתך או איתך לגבי עולם הבא, לא תבין בחיים הזה עולם הבא. מה מחכה לך בכלל? איזה שכר. ביאת משיח אותו. איזה ניסים ופלאות השם יעשה איתך. אנחנו נמצאים בתוך ביאת משיח. תשמעו את השיעור צדיקים שאתמול הרבי עשה כולכם, גם הבנות פה. רוני, תעביר לה, אתה יכול להעביר להם את זה? יש לי את זה פה. שיעור של שעתיים וחצי. אני אומר לכם, אני אתמול בשעה 2 בלילה ככה, עם הוואטסאפ, מרדם ככה, איך, אתה יודע, לראות את השיעור. כדאי מאוד, מאוד, תקשיבו טוב, מאוד, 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 הרבה דלתים, כמו שעושים בוואטסאפ, דלת, מאוד, מאוד, לשמוע את השיעור של רבי יהושע פינטו אתמול מנתן, שחצי מהשיעור מדבר כזה נגיף, ועל ביאת משיח, ועל המלחמה שעתידה, כותב הרב, עוד חודשיים לקרות, מלחמה כעולמית. זה מתחיל בנגיף, זה עוד נגמר במלחמה, חשבתם. כדאי לכם מאוד לשמוע את הצדיק, מה זה אתם הדבקים בהשם לוקחם חיים כולכם היום? את העצות של הצליק, את הדיבורים של הרב, ייתן לכם אמונה בלב כזאתי, וביטחון ככה. לא ישיר פה אחד עם שאלה בראש. זה רבי יהושע פינטו, אני התלמיד שלו. רוני תלמיד שלנו, אנחנו קטנים, מה היה אנחנו בכלל? זה הרב, זה הבאר מים חיים. ממנו אנחנו לוקחים את האור, את הקדושה, ממנו אנחנו יונקים את הכוח. זה רבי יהושע פינטו. הכל זהו, צדיקים, אני לפני שבוע הייתי בצרפת, כשבור זיכה אותי בחסד השם, הלכתי לרב, הייתי זה יומיים שמה. מה זה הרב? זה חללית, נוסעת, אחי, אני לא יודע מה להגיד לך. בלילה הראשון היינו בשיעור תורה בצרפת באיזה בית של צרפתי, יום אחד תאמר לי, תבוא אליי למלון, באתי היה שם איזה 40-50 איש בערך, בפור סיזן שם במלון וזה, וקבלת קו, דיבר עם כמה אנשים, וכל כמה שעות באו ערוץ של הידברות, להסריט את הרב, לעשות מהלך עם הרב וזה. הרב אמר לי, תשאר איתי בשידור. נשארתי עם הרב. מה אני אגיד לך? הרב דיבר שם דיבורים בשידור מפחידים. דברים, הם עצמם, הערוץ הזה שידברו, הם קיבלו מכת חשמל מהצדיק. היו מזועזעים. מה זה רק להיות עם חסדו של הרב? וזכינו אחרי זה, חסד השם, לשבת עם הרב בחדר לבד, דבר איתו.
על כל מה שקורה וכל מה שעתיד לקרות. מה זה הצדיק, מה זה הרב, איזה זכות מפחידה שזכינו פה, כולנו פה, להיות קשורים בשוב הישראל. נשמת משיח הרב, משהו מפחיד. ישר והפוך, יודע, קורא את כל המפה. את כל המפה, מה יהיה יחיה? דברים מפחידים. אמר לי רבי חיים, תדע, ספר דברים, מי יוחז בזה, יהיה דבוק בזה. בצדיקים, אמר לי, ובתורה. הוא עובר את הכל. הוא אומר, על כל צד שהשם יעשה איך שיעשה, הכל הוא עובר. אנחנו אומרים לכם, הכל. וגם אמר לי דברים, איך יהיה, מה, דברים אתה נבעל, אתה שומע את הצדיק. אחרי זה אמרתי, איך ידברו, תעשה, תדבר על הספר דברים. הלכתי לדברו, לפני שלושה ימים הייתי שם באולפן. סריטו אותנו, זה עלה בזיין באדר. שעה שתמה נתנו לדבר על ספר דברים. כן, עשו שם עבודה, באמת, צדיקים, כל הכבוד. חזקו את הספר דברים, משהו פחד. אתה קולט, אבל הרב אמר לי, רבי חיים, תדע, תדע צדיק, השנה הזאת זה קורה. משיח, שנה. רק תתפלל. ותעשה דברים גדולים, ואמר לי איך לעשות ומה לעשות, שהכל יבוא ברחמים. תגידו אמן. אמן. ושכל עם ישראל יזכו לזה. אמן. במי זה תלוי צדיקים? כל אחד יגיד, אין הדבר תלוי אלא בי. אני אתחזק, רוני אתחזק, זה יתחזק, היא יתחזק, כל אחד יתחזק פה. בכל הדברים שדיברנו היום, בעזרת השם, נכנס לפורים, באור גדול, בשמחה גדולה, ובעזרת השם כבר בפורים, הקדוש ברוך הוא יושיע את כל עם ישראל, כמו שהוא הושיע אותם אז, גם עכשיו יושיע אותנו. יהיה רפואה שלמה לכל עם ישראל ולכל העולם כולו. ויבוא משיח ברחמים גדולים. אמן כן יהי רצון.